בשיעור הזה אנחנו נעשה שני דברים. אחד זה קצת השלמות ותוספות וחזרה על דברים שקשורים לדברים שלמדנו בשיעורים הקודמים. ובחלק השני נלמד לולאות. אז יש כמה דברים שהייתי רוצה להוסיף למה שלמדנו פעמים קודמות. אנחנו נתחיל מהאופרטורים הבוליאנים, כאשר רק שתכירו את המושג רילשונל, ארבעת הראשונים קטן מגדול מגדול שווה קטן שווה, הם נקראים רילשונל אופרטורס, והשווה שווה ולא שווה הם נקראים equality operators, שזה מאוד מסביר את עצמו. הבאים בתור שאנחנו היום נלמד הם מה שנקראים conditional, תנאים, שזה משמש אותנו לבדוק כמה תנאים במקביל. למה הכוונה? למשל, אני, השחקן לחץ על לקפוץ, ובמשחק שלי יש דאבל ג'אמפ, אז אני רוצה לבדוק אם הוא על האדמה, או שהוא יכול לקפוץ דאבל ג'אמפ, אז לקפוץ. למה הכוונה? אם במשחק שלי יש דאבל ג'אמפ, אבל אין טריפל ג'אמפ, אני לא רוצה שהוא או שאם אני לא אבדוק אם יש דאבל ג'אמפ זמין, אם הבן אדם, אם השחקן, ילחץ לי על ג'אמפ, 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 הוא יקפוץ 10 פעמים, ו-200 פעם, כמה שהוא רוצה. אז אני צריך שיהיה לי גם איזשהו משתנה בוליאני, שבודק, שבעצם מכיל את המידע, האם דאבל ג'אמפ זמין. אז אני כותב, בואו נרשום את זה, כמובן, אז יש לנו את ה-conditional and ו-or. במקרה שנתתי, אז אני, תכף אני, אני כותב if is on ground or is double jump available, אז jump. עכשיו, כמובן שלא הגדרתי את המשתנים האלה, אני יכול לעשות כפתור, אם אני מרחף מעל זה, לא צריך ללחוץ, show potential fixes, generate field test stuff נקודה is on ground. אז יש לי פה, הוא הגדיר לי, private bull is on ground, אני יכול, לא למדנו עדיין private, אני אקח את זה לכאן, ו show potential fixes, generate local is double jump available. אתם רואים שהוא נגדיל אותו פה, אני אעביר אותו גם לפה, ופה אני ארשום שווה true, ואני אתחיל את שניהם לטרו. למה? כי בהתחלה הם זמינים, זאת אומרת בהתחלה כנראה שאני מתחיל את המשחק אני על הרצפה, על האדמה, וגם אני יכול כרגע לקפוץ. מה שאני אעשה זה אני בודק אם זה מחזיר לי true או שזה מחזיר לי true, מספיק לי שאחד מהם יחזיר לי true, אז אני נכנס לקטע הקוד שכאן. אוקיי? דוגמה ל-end יכול להיות אם השחקן לחץ על לראות וגם יש לו כדורים באקדח, יש לו MO גדול מ-0, למשל, ובואו כבר ניצור את זה, is fire clicked, שווה false, זה ההתחול היותר נכון במקרה הזה, וזה לא יהיה בול, זה יהיה int MO. שווה 10, נניח שהוא מתחיל עם 10 כדורים, אז אני יכול לבדוק if is fire clicked and ammo גדול מ-0, אז fire. אנחנו נבצע את כל זה באמת, את הג'אמפ ואת הפייר, מן הסתם כשנגיע לפתח את המשחק עצמו. אז שימו לב, במקרה הזה, כשאני משתמש ב-end, אני משתמש בו כאשר אני רוצה שמה שכתוב כאן
יתבצע אך ורק במידה וגם זה נכון וגם זה נכון. אוקיי? זה הבסיס של האופרטורים האלה. יש עוד כמה פחות נפוצים, וגם חשוב שתבינו יותר את אלה, גם כיוון, כמו שאמרתי, יותר נפוצים, אנחנו נשתמש בהם המון, כשנגיע לפתח את המשחק, דרך אגב, בקרוב מאוד. אז זה ה-conditional operators, end ו-or. אוקיי, end זה כאשר אני רוצה שגם וגם שני תנאים יתקיימו, אני יכול לעשות גם שלושה או יותר, זאת אומרת, end, אקדח שלוף, נניח שיש לי את האופציה לשלוף את האקדח או לא, אז אם האקדח שלוף וגם יש לי אמו גדול מ-0 וגם לחצתי על fire, אז תראה. אז אני יכול גם לעשות שילובים, האם זה או זה וגם זה וזה. למשל, כל שילוב עובד, כמובן אפשר לעשות את זה מאוד מסובך, לא כדאי לעשות את זה מאוד מסובך, כי אחר כך זה לא קרי, וזה גם אפשר לטעות במשהו קטן, אם הלוגיקה שלנו לא מושלמת, ואז אתה למצוא מה בדיוק גרם לטעות, זה בלגן. אז בדרך כלל אנחנו לא נשתמש.